אני רבי סעיד מכפר ג'לג'וליה, מזכיר מרכז של בנקי. גם אני בתחום של ענף הבניין, ועכשיו אני לומד בהנדסת בניין. למדתי קודם ניהול עסקים, והיום אני מתחיל בתואר שני להנדסת בניין. שגדלתי בבית שהוא מחפש לחיות בשלום ובתקווה, וכל הדעות שלנו קרובות אחד לשני. אני גם לפני כמה זמן התחלתי לבנות את הבית שלי. אני בן 24 שאני חושב על הילדים של הילדים שלי. אז התחלתי לבנות לא בית, התחלתי לבנות קומות. ואני, דווקא אני אישית, שאני כל החיים שלי חולם על בית קטן עם גינה, אבל אי אפשר. אז תודה לאל שיש לי אבא שיש לו עסק, שאני יכול לבנות, שאני יכול להתקדם, שאני יכול ללכת לאוניברסיטה ללמוד. תודה לאל, זה מה שאני יכול להגיד. כולנו, יש לנו איך לחיות ורוצים לחיות, ויש לנו הרבה דברים להתאחד יחד נגדיהם, ואין, יענו דברים קטנים שאנחנו, בוא נגיד שיש לנו סיבה לריב עליהם, אבל כל עוד שאנחנו מאמינים בבן אדם, אז זה דבר ששונה, זה דבר שנותן לנו לחיות יחד, אחד ליד השני, אחד תופס את היד של השני, מישהו נפל, שנקים אותו, מישהו שהוא קם, שיקים את השני, ונתחיל לחיות ביחד, באושר ובתקווה ובשלום ובאהבה.